שלום, היום אסביר לכם בדקה על עסקאות שבויים וחטופים שישראל ביצעה לאורך ההיסטוריה ואדבר על דילמה בנושא. מהקמתה של ישראל ועד היום היו מספר אירועים של עסקאות לשחרור שבויים וחטופים. למשל, לאחר מלחמת לבנון הראשונה יצאה לפועל עסקת ג'יבריל בה שוחררו 1,151 אסירים ביטחוניים בתמורה ל3 שבויי צה"ל. מקרה נוסף וטיפה יותר מוכר הוא עסקת שליט בה שחררו 1,027 אסירים ביטחוניים שביניהם 280 נשפטו למאסר עולם ובתמורה ישראל קיבלה את גלעד שליט חזרה לאחר שנחטף מישראל על ידי מחבלים והיה שבוי בעזה למשך 5 שנים. בעקבות מקרה זה, ישראל הקימה את ועדת שמגר במטרה לקבוע עקרונות לניהול משא ומתן לפדיון שבויים, חטופים ונעדרים, בה הוחלט שישראל תשחרר 4 אסירים ביטחוניים על כל חטוף ושבוי ישראלי. כיום, במהלך מלחמת חרבות ברזל, התקיימה עסקה כוללת שחרור 70 חטופים ישראלים מידי החמאס, ובתמורה ישראל שחררה 210 אסירים ביטחוניים, שביניהם הרוב היו נשים וילדים. בנוסף, העסקה כללה הפסקת אש זמנית והכנסת סיוע הומניטרי לרצועת עזה. בסקר שנערך בנושא, נמצא ש76% מתומכי האופוזיציה היו בעד עסקה זו, 11 נגד ועוד 13 בלי עמדה. מהצד השני, 49% מתומכי הקואליציה היו נגד, 30 בעד ועוד 21 בלי עמדה. אז מה יותר חשוב, ביטחון החיילים והחטופים כרגע, או מיטוט החמאס והבטחת ביטחון לאורך זמן? כלפי מי יש למדינה אחריות ומה חשיבות האמנה החברתית בין המדינה לאזרח? מה אתם חושבים? Created using Powtoon.